אז מה קורה ילדים? כאן אושר בעוד סרטון, והיום אנחנו משחקים במשחק, אבל היום זה לא סתם משחק. המשחק הזה קפץ לי משום מקום. צריך למצוא פה כל מיני קבוצות, ובטח אני חושב אתם בטח אומרים לי בתגובות בסרטון הקודם שלי, נו אשר, תעשה כבר סרטון. אז הנה, אני עושה סרטון עכשיו על משחק, והנה המדינה הראשונה, אני מניח. אופ, ייי, בוא נרוץ. לא בא לי. הנה עוד אחד, עוד אחד. אם אתם רואים שאני מפספס איפשהו, תאמרו לי בתגובות. והמטרה שלנו היום, אני לא זוכר אם אמרתי, זה למצוא 135 מדינות שהן בעצם קבוצות במונדיאל. מי שלא יודע מה זה מונדיאל, מונדיאל זה בנבחרת של כדורגל. אז ניקח גם את זה וגם את זה וגם את זה. וואו, כמה אני מוצא פה. וואי. אף פעם לא התגלדתי על קרח, אל תשאלו אותי למה אני עושה את זה. וואי! בוינג. למה אני אומר את זה? טוב שיהיה. בוינג, אוקיי. ניקח פה כל מיני מדינות. האמת זה היה די מהיר, אם אתם כבר רואים. בקושי עבר זמן מהסרטון, זה אולי דקה 2, ויש לנו כבר 15. אוי, איך פספסתי את זה? בואו ננסה את הקוד הזה. מה אתם אומרים? מה זה? 6-7? אוקיי. טוב, אני לא באמת יכול לשמוע אתכם, אז כנראה אמרתם 769, וזה לא נכון. טוב, פשוט נתעלם מזה, ואני מניח שאנחנו צריכים לעלות על משהו כדי להגיע לקבוצה הזאת. אין לי מושג מה זה הקבוצה הזאת, אם מישהו יודע שיאמר לי בתגובות. כן, אוקיי. למה הוא תקוע באדמה? מאיפה זה? איך זה הגיע לפה? אבל שיהיה. בוא נמשיך. איך עולים לשם? טוב שנשיג משהו אחר. ניקח את זה ואת זה ואת זה. שמת לב שהמשחק הזה די קל. אוי, זה ספרד? לא יודע. אומייגאד. מה אני צריך כדי לפתוח את המדינה הזאת? נראה לכם שאני ארסם לקבוצה שלכם? אוקיי. אם אתם רוצים, אתם מדמיינים. וואי, בוינג. איפה אני? הכל בשביל המדינות האלה? טוב, שיהיה. גם ככה היום אנחנו הולכים למצוא המון מדינות, ואולי גם יהיה לזה חלק 2. המטרה שלכם זה להגיע ל-500 לייקים. זה קטן עליכם, יאללה תעשו את זה. וואי, בוינג. למה אני אומר כל שנייה בוינג? טוב שיהיה. פשוט נשחק. מה אתם רוצים שאני אקנה פה? נראה לכם שאני קונה את זה ב1000 רובקס. וואי, בבוינג. אל תשאלו למה אני לא עושה את זה עם אף אחד, כי לא היה לי מישהו. רציתי לעשות עם חבר שלי, שהעלינו כבר כמה פעמים סרטונים, אבל זה לא רצה לעלות. אבל אל תדאגו, מחר יהיה לכם אולי גם סרטון כאילו מחרתיים ביום ראשון, נראה לי גם יהיה לכם עוד סרטון עם חבר שלי. אתם תגלו איך קוראים לו ביום שאני אעשה איתו סרטון. כל המדינות האלה חושבות שהן מצליחות להסתתר לי.
איך הוא הגיע לשם? אני יכול לקחת את זה מפה. אוקיי. זה נראה כאילו... מה? מי שראה איזה מדינות פספסתי שיאמר לי בתגובות. אוקיי, מה אתם רוצים שאני אקנה? לא רוצה לקנות כלום ברובקס. אוי, מה זה? לא רוצה! אומייגאד, מה זה המדינות האלה? וואטה? מה זה? מישהו מכיר פה את המדינות האלה שפשוט יאמר לי? אף פעם לא ראיתי את הנה ספרד! מי שאוהד את ימין ימל, לא לאהוב אותו. הוא הרים דגל איראן. כאילו פלסטין. ואנחנו שונאים את פלסטין. ואם שכחתי לומר, היום זה יום שישי. בדרך כלל אני לא מעלה סרטונים ביום שישי, אבל בגלל שעבר המון זמן, אחרי שלא הצלחתי לעשות סרטונים, וזה, אז קיבלתם סרטון. אבל זה חד פעמי, כן? זה רק חד פעמי. היום. שנייה, חברים. מה? אוקיי. מה זה אומר? מי שיודע פה אנגלית שיאמר לי איך כותבים yes. את האמת, עכשיו ראיתי מול הפנים שלי. ומי שלא יודע מה זה yes, זה כן. בוא נראה מה מתחבא לנו בבית הזה. רד כבר. כלום. פשוט כלום. אוקיי, היי. אוי. בואינג. אווה. וויק. אוי. אווה. למה נתקעתי? אוקיי. אוי. הנה עוד מדינה. חברים, ואם אתם רוצים פרק 2 על הסרטון הזה, שימו גם עוקב. שכל אחד ישאיר עוקב. ונו. וככה יהיה לכם חלק 2. ולמה אני לא יכול לעלות על הסולם הזה? בופ. ווי. למה עכשיו אני יכול? מישהו מכיר את המשחק הזה בכלל? אם כן, תאמרו לי על כמה מדינות אתם. ווי. אבל תקשיבו, תכף אני אהיה 67 מדינות, בבקשה לא לומר לי את זה בתגובות. אוקיי, מהר לשנות את זה. יופי. יש פה מדינה? לא. בום. מישהו ראה שפספסתי מדינה שיאמר רק מזכיר. איך אני עולה לשם? ארגנטינוש! איך אני עולה לשם? טוב, בוא נעלה. וויק. בובוינג. אוקיי. לא רוצה. מה? פורטוגל? כן, זאתי פורטוגל. אוקיי. מה זה? לא רוצה לעבור משחק. מה אתה עושה פה, איש? למה אתה עוקב אחריי? אם אתם צופים בי, מי שהיה פה לידי, שפשוט יאמר לי בתגובות. מה אתם אומרים? צד ימין או שמאל? ימין.
תראו איך אני מבדיל. כי פה זה לבן בעיר, ופה זה לבן יותר חלש. אז תמיד תקפצו על מה שיותר בעיר. ככה תעשו את הבחירה הנכונה. ווינג, בוינג, ארגנטינה. רק נחזור שנייה. איך אני אמור להגיע לשם? וואלה. אוי, ראיתם? פורטוגל, צדקתי, זאתי פורטוגל. בוינג. אוקיי. ברצלונה? עוד 18 דקות. שיהיה. אנחנו גם לא חייבים את ברצלונה. כי הרי אנחנו גם יכולים לעשות את זה בפרק הבא. אוקיי, למה אמרתי את זה ככה? כי עוד לא נגמר הסרטון. ותנו לי לעלות לכאן. בור. אוקיי. נראה כאילו אנחנו נסיים את הפרק הזה בעוד כמה דקות. עם 90 אולי? יש מצב שלא. היי, סמי. סתם, זה לא סמי אמיתי. תנו לי את זה. יופי. אז חברים, פה נגמר הסרטון. אז זה הסרטון של היום שהיה לנו. יאללה ביי.